ניידים, כבישים, מחשבים, ייצרו לרגע את מרוץ החיים והקשיבו לעולם שקט הנמצא ממש כאן לידינו, הטבע. עולם והוא כאילו מקביל, בו נשמעים ציוץ ציפורים, פכפוך פלגי מים וזמזום הדבורים. כן, דבורים, אותם חרקים מעופפים ולהטוטנים החשובים לקיום הטבע ולתזונת האדם והחי. בואו לגלות איתי את עולמן המופלא של הדבורים באמצעות ספרי החדש, תלמוד הדבורים. שלום, למי שטרם מכיר, שמי אברהם דהן, חקלאי, מרצה, חוקר ומחבר תלמוד הדבורים. לאחר ההוצאה לאור של אנציקלופדיית תלמוד הצמחים, ספרי הראשון, ברצוני להזמין אתכם לתמוך בספרי הנוסף, תלמוד הדבורים. בואו לגלות סודות וצפונות מחוכמת ממלכת הדבורים. קסמן של הדבורים משך את ליבי. אך טבעי כי הבוסתן הנהדר, השופע פריחת צמחי מרפא, עצי פרי ובוסם, אותו אני מטפח באהבה רבה מדי יום, יהיה מרחב קיומי מוגן וידידותי עבור משפחת הדבורים. הדבורים גמלו לי בלימוד מעשיר מאורחות חייהם, וחלקו איתי סודות וחוכמה. בספרי תלמוד הדבורים מתגלים אוצרות ידע עתיקים אשר להם השפעה לבריאות ולרפואה. מה מחכה לכם בתלמוד הדבורים? ראשית, ספר צבעוני ובכריכה קשה. איורים מרהיבים פרי מכחולה של המאיירת הנהדרת, ורד אליעזרי גנשרו. בספר 5 פרקים, והם עשירים באוצרות ידע. פרק ראשון, שירת הדבורה. כולל אסופת שירים ליריים, אותם חיברתי מהתבוננות בהנהגות ותכונות הדבורים, ואוצר חוכמתן. בשירים מסרים עמוקים למעוף צמיחה והתפתחות עבורנו. כן, כן, עבורנו. הדבורים מלמדות אותנו משמעות החיים. פרק שני, היסטוריה מקראית. פרק שלישי, דבורת הדבש. כולל תיאור ביולוגי אודות מחזור חיי הדבורים בטבע ומושגי דבוראות הפותחים חלון רחב לעולמן הידידותי והחברתי. פרק זה הוא פרק נהדר כהכנה לדבוראי החובב המעוניין ללמוד ולהיחשף לעולמן. פרק רביעי, רוקחות ורפואה. בפרק זה מידע קדום אודות שימושים לרוקחות ולקוסמטיקה ולרפואה בעת העתיקה. ריפוי מחלות, הכנת תרופות, רקיחת סירופים ויינות רפואיים. תוצרי הדבורה היו חומרי מרפא נהדרים, דבש, דונג, מזון מלכות, אבקת פרחים, פרופוליס וארז דבורים היו חומרי מרפא ושימשו לרפואה. כל אלו נחשפים בארון הספרים היהודי ומכתבים רפואיים עתיקים. פרק חמישי, מרשמים, ובו 12 מרשמים נפלאים ששימשו לרוקחות ולרפואה בעת העתיקה ומצוינים לתקופתנו. חבריי וחברותיי היקרים, תלמוד הדבורים הוא ספר פנטסטי ומרגש. באמצעותו נוכל להכיר את עולמן הקסום של הדבורים והשפעתן החיונית לעולמנו. ועל כן אשמח להזמינכם לתמוך בפרי עטי השני ולהזמין כעת ספר מהודר ומאויר במחיר השווה לכל נפש. תלמוד הדבורים הוא ספר נפלא ומתנה מתוקה עבור יקירינו. תלמוד הדבורים, שירה, חוכמה, רוקחות ורפואה, מאז ועד היום. למידה פוריה ומהנה.